המוח שלנו לא תמיד מדייק, ולפעמים זה לא לטובתנו. מכירים את זה שאומרים, פעם הכל היה פשוט וטוב יותר? בפרשה שלנו, בני ישראל נפלו בדיוק למלכודת הזאת. בפרשה שלנו זה הלך והידרדר. התחיל מחטא המתאוננים, שבו עם ישראל התאוננו רע באוזני השם, שלא ברור בדיוק מה הייתה התלונה שלהם, ועד לחטא שנעסוק בו היום, קברות התאווה. תראו איך זה נראה בזמן אמת במדבר. והספסוף אשר בקרבו התאוו תאווה, וישובו ויבכו גם בני ישראל, ויאמרו, מי יאכילנו בשר? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים. בואו נבין את הסיפור. השלב הראשון, האספסוף. הם היו קבוצה של עבדים מעמים אחרים, שהיו במצרים והצטרפו לישראל ביציאת מצרים. הם נכנסו לסיטואציה של מסעות בני ישראל במדבר, חוו את ירידת המן, את מתן תורה, ואיך לומר בעדינות? הם לא ממש התחברו. הם התאוו תאווה, כלומר, השתוקקו למשהו מאוד חומרי, והדביקו את בני ישראל בתאווה הזאת. כעת בני ישראל בוכים, מי יאכילנו בשר? שימו לב למשהו מוזר. הם דורשים בשר, ובסופו של דבר השם שולח להם כמות עצומה של בשר, סלב, שהם אוכלים ואוכלים עד שהם מתים כשהבשר עוד בין שיניהם. הם מתחילים בבקשה לבשר, ומיד אחר כך ממשיכים בזיכרון נוסטלגי אחר לגמרי. הם מזכירים את הדגה שאכלו במצרים, את הקישואים, האבטיחים, החציר והבצלים והשומים. לכאורה, מה הקשר? האם בשר ודגים זה אותו דבר? תשאלו מישהו שלא מסוגל לאכול דגים. כשהם מתארים את התקופה במצרים, הם מזכירים שקיבלו דגים חינם. לפי הפשט, הם קיבלו את זה בלי תמורה. זה היה כל כך קל, כאילו היה שפע וגיוון באוכל אז במצרים. רש"י שואל את השאלה המתבקשת, אם תבן לא היו נותנים להם חינם, דגים היו נותנים להם חינם? אין מצב שהם קיבלו את הדגים ושאר האוכל שלהם בחינם. זאת לא הייתה מציאות. פרשנים אחרים, כמו הרמב"ן, אומרים, הם כן קיבלו דגים וגם ירקות אחרים מהדגים שהם צדו או מהירקות שגידלו, אבל חינם זה בטוח לא היה. בתמורה לכך הם היו עבדים, ואת זה הם משום מה לא זכרו. בהסתכלות אחורה, הכל היה נראה ורוד. ומה עכשיו? עכשיו הם מקבלים מן. נופל באמת חינם מן השמיים. לא דורש מהם מאמץ פיזי, אבל דורש מהם אמונה, קשר עם השם. לפעמים קל יותר נפשית להיות תלוי במישהו אחר, מאשר להתמודד עם החופש, האחריות והאמונה שהחירות דורשת. רש"י ממשיך בפירושו. חינם מן המצוות. במצרים הם היו אמנם עבדים, אבל לא נדרשו למצוות, לאמונה, למאמץ רוחני. כל כך הרבה יותר קל לא להפעיל את הראש ולא לתקן את המידות. הם לא רוצים את המן. כלומר, הם לא רוצים להיות תלויים בהשם, לעשות את השינוי ולקבל מהשם שפע. הם רוצים לחזור אחורה, להיות עבדים של פרעה, עבדים של התאוות שלהם ולתת לגוף שלהם בדיוק את מה שהוא מדמיין ומתהווה. אולי בגלל זה הם מפעילים חשיבה לא מדויקת. הם מתגעגעים למשהו שבאמת היה להם נורא והיום. נזכר שהם בכו וזעקו להשם כדי שיציל אותם מסבלות מצרים. הם נזכרים במצרים ששם היה להם דגים וקישואים ובצלים, אבל זה בכלל לא מה שהם מתאווים אליו כעת. הם רוצים בשר. כל אדם במצבי קושי שונים עלול להתקל בדפוסי חשיבה שלא תמיד יטיבו איתו. אולי זו השאלה שסיפור קברות התאווה מציב גם בפנינו. כשקשה לנו, האם אנחנו משתמשים בזיכרון של העבר כדי לצמוח, או כדי לברוח בחזרה להרגלים פחות טובים שלנו? שבת שלום.